באתר מדרג מדורגים גגנים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, שמי תמר, אני גגן משנת 90. היום אנחנו נדבר על נושא של גגות אסבסט. הבנייה של גגות אסבסט הייתה אי שם בשנות ה-50-60, הייתה מאוד מאוד מהירה. הם גגות בעצם שהם לא נשרפים כל כך בקלות, די עמידים. ואז לא הייתה את המודעות של האסבסט. מה שקורה, נושא האסבסט, ברגע שהגג הוא פריק, זאת אומרת, הפלטות אי שם נשברות בקצוות, או לא יודע מה, משתפשפות אחת בשנייה, או שיש איזושהי צמחייה על הגג, אז הפלטה משתפשפת ובעצם משחררת את הסיבים. הסיבים של האסבסט גורמים למחלות ריאה מאוד קשות, יש את האסבסטוזיס מה שנקרא, ולא יוצאים מזה בקלות. לכן ההמלצה היא לפנות לקבלן אסבסט מורשה, הוא איכשהו בא, מודד את הגג. בכלל, יש מצבים של לקוחות מאוד חרדתיים ובאים ובודקים את הגג, ורואים שבעצם הגג הוא שלם ותקין ואין כזה צורך להחליף אותו. ועכשיו אנחנו נדבר על הגגות היותר בעייתיים. ההליך הוא די פשוט, אנחנו מגישים היתר לעירייה, מה שנקרא לאיכות הסביבה, ואז זה לוקח משהו כמו הליך של שבועיים, מקבלים את האישור, ואז אפשר לצאת לדרך. אנחנו בעיקרון תלוי לפי גודל הגג, אבל בדרך כלל סוגרים אזורים, מודיעים לשכנים שהיום מתבצע פירוק של גג אסבסט. מבחינת העובדים כולם עם מסכות, עם מסנן נגד אבק, מזיק, חליפות חד פעמיות. אנחנו פשוט עורמים את הפלטות על הגג בסקים יהודיים, זה סקי יוטה סגורים עם ריצ'ראץ', ואז כל ההובלה יורדת למסעית, ומשם לאתר התמנה כחוק, עם אישור התמנה בסופו של תהליך, וזה העניין. היום יש מודעות נורא רצינית, גני ילדים, צבא, בתי ספר, כולם מחליפים את הגגות אסבסט, לא שווה לחיות שם. העבודה היא בעצם, מבחינת העבודה היא די קצרת זמן, אפשר להגיע לגג של 500 מטר ביום אחד החלפה. הגגות שמחליפים את הגגות אסבסט בעצם זה לא תמיד גגות רעפים, כי השיפוע של גג האסבסט הוא מאוד מתון. אז שם באות הפרוצדורה של מה שנקרא גג איסקורית, גג פאנל, או אפשר לשים רב רעף, כל אחד מה שהוא אוהב, גם לא כל כך דומה בתקציב. אז הרעיון הוא קודם כל להסיר, אחר כך נשבור את הראש איזה גג נשים במקום. באתר מדרג מדורגים גגנים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.